חבל, יש, בואי, אני אומר לכם, יש סרטון של, אני ראיתי אותו, אני קיבלתי זעזוע. יש סרטון של הרב זמיר כהן על, על, על סיאנסים. מראים לכם, רבותיי, תוכנית מהטלוויזיה שאנשים עשו, והם מדברים איתם. דברים הזויים, רבותיי, אני לא מבין איך אנשים יכולים להישאר גלמים. אתם, דברים הזויים. אתה רואה, אין, הקמת אומר לך, הכל, הכל אמת. ואנשים ממשיכים להישאר איך שהם, ולא מעניין אותם. בוא נה, תעצור, בן אדם, יש אלוקים. יש עולם הזה, יש עולם הבא, יש דין, יש דיין, יש תורה, יש מצוות, יש שכר לפעולתך, יש עונש. תעצור, בן אדם, תעצור. לאן אתה רץ? אנחנו רצים בריצת האמוק, סוגרים את העיניים, רצים. בוא נה, תעצור. אם אנחנו, רבותיי, נתבונן על המעשים שלנו, ואנחנו נבין באמת איך העולם מתנהל, האמינו לי, ידידיי, לא יישאר אחד. שלא יהיה קרוב לבורא יתברך, אחד לא יישאר. לא יישאר אחד שלא יבין מה זה מלכות השם. לא יישאר אחד שלא ירצה את קרבת השם. לא מתוך גיהנום, לא צריך גיהנום. מתוך אהבת השם, מתוך הנאה רוחנית אמיתית. שאתה תבין מה זה ליהנות מתפילה, מה זה ליהנות מדף גמרא, מה זה ליהנות מהלכה, מה זה ליהנות מלימוד מוסר, מה זה ליהנות מבית עם יראת שמיים, עם ילדים שמבינים מה זה תורה, ליהנות מילד שיושב לידך בתפילה ומתפלל תפילה מתחילה ועד סוף, ילד בן 6, ילד בן 7, בן 8, עם יראת שמיים, עם דרך ארץ. שאתה תבין את זה, אז אתה תגיד, איי, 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 איך אפשר היה להפסיד את זה? אם בחוקותיי תימסו, זה חולה. מי שמואס בתורה זה חולה. רבותיי, אנשים שהם הולכים נגד התורה זה אנשים חולים מסוכנים. הם אומללים. רק לרחם עליהם. הם מסכנים ואומללים. אנשים שמכירים את התורה ומתקרבים אליה ונהנים מהאור שלה, זה אנשים שמאושרים בחיים שלהם. אני מדבר אלה שהולכים באמת, לא מזגזגים. מי שמזגזג שלא יבלבל את המוח. הולך לפי הוראות? כל אשר יעשה יצליח, כפשוטו. כל אשר יעשה יצליח כפשוטו. אין פה זליגות, אין שום תזוזה. כל אשר יעשה יצליח. אתה מתחיל לשחק, גם הקדוש ברוך הוא משחק איתך. השם צילך על יד ימיניך. מה אתה עושה? אתה מקבל חזרה. כשאנחנו נבין את הדברים הללו, רבותיי, אנחנו נהיה הכי מאושרים עלי אדמות. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו רק טוב. והוא רוצה רק בטובתנו. וגם כשהוא מעניש, הוא בוכה. בכל צרתם לא צר, הוא לא רוצה להעניש אותנו.